בלי יותר מדי לחכות, בוא ניגש ישר לעניין. השם הוא פרץ, מושה פרץ, ואפילו לוס אנג'לס כבר אין לאב. אפשר לומר את זה או לא? אפשר לומר או לא? Good evening, LA! תיאטרון גיבסון בלוס אנג'לס לא ממש מתורגל במעמדים מהסוג הזה. 6,000 איש עומדים על הרגליים ונותנים בכפיים לקצב הסלסולים של הזמיר מישראל. ללכת כל כך רחוק מהבית ומהארץ, איפה שיש לי באמת הצלחה, להגיע לכאן, לקבל חיבוק כזה ולהבין ש6,000 אנשים הולכים להגיע לכאן, אז זה מאוד מחמם. מה שיש לי בעולם הזה לא שווה בלעדיי. בין המשתוללים בקהל גם איש העסקים חיים סבן, שמפגין בקיאות מרשימה ברפרטואר של פרץ. אני אוהב את משה פרץ, את קובי פרץ, דודו אהרון, שרית חדד, אני מאזין לכולם, כן. מדי פעם אני גם ככה גולש לאריק איינשטיין ולשלמה ארצי, זה האשכנזי שלא בי. חוץ מהופעה סוחפת לערב הזה יש גם מטרה חשובה, מדובר ביוזמה של ארגון ILC שמטפח מעורבות בקהילה ובאופן כללי עושה הרבה טוב ליחסי הציבור של ישראל באמריקה. Every time I hear התקווה, צמרמורות עוברות לי בגוף, I get a shivers in my body. כל אורח באולם קנה כרטיס ב$18 ותרם בנוסף 4 שעות התנדבות. תכפילו את זה ב-6,000 ותבינו למה מנחת הערב מוהן אטיאס מתרגשת כל כך. להצליח לגייס 24,000 שעות של התנדבות ושלצערנו כל כך הרבה נזקקים בארץ ובעולם, אז זה מאוד מאוד, זה מדהים. הנה לא ינום ולא נשאר. ואז עולה על הבמה הראפר היהודי-אמריקאי מתיסיהו וחובר על הזמר הישראלי לדואט של שיר המעלות גרסת הרגי. נראה שהערב הזה רק פותח לפרץ את התיאבון. היה לי חלום כמו כל זמר שמתחיל לכבוש את קיסריה, אבל לא ידעתי שאני אגשים עוד חלום, שאני אגיע לכאן לממה המכובדת הזאת. מלוס אנג'לס הוא המשיך להופעות במיאמי ובניו יורק, ואין ספק שברומן הבינלאומי החדש שלו צפויים בעתיד פרקים נוספים. אני באתי ליהנות מה שאני עושה בארץ, ומוזיקה זה דבר ש כמו שקיבלתי במתנה, אני מעביר אותו ככה לכולם. אמרת נאג סאקי ניבל מנו